היית מגדיר את ליטל הקומו בשלוש מילים? מה אתה הכי אוהב בעוז? מה הפעולה הכי טובה שהייתה לך? אם היית צריך להחליף שבט, לאיזה היית מחליף? את מי אתה מעריץ בצוות ולמה? למה אתה מדריך? מה נשמע? אני הדס, נעים להכיר. אם היית צריכה להחליף שבט, לאיזה שבט היית מחליפה? לא הייתי מחליפה. כן, אוהבת את השבט שלי. לא הייתי מחליפה, בחיים לא מחליפה. נקודה. לא הייתי מחליפה בחיים שבט. לא הייתי חושב מחליף, שהוא כי פשוט שלנו, מושלם. רגע, השבט שלנו זה מושלם, באמת הוא השבט טוב. הכי טוב שיש. למדנו את כל הריקוד בינתיים, זה טוב. אני גם הייתי מחליפה. אין לנו רע, אין. לא הייתי מחליפה. אין על שבט חמדה! אני לא אענה על זה. הגזמת, המשל הכי טוב. תגידי מה שאתה... אני? לא יודע, זה לא שאלה אליי. מה הפעולה הכי טובה שהייתה לך? אני הכי אהבתי את מסיבת חנוכה, היה מטורף, היה כיף בטירוף. הפעולת פתיחה הייתה מטורפת. גם לפעולות פתיחה. ערב נייר טואלט. שאני עשיתי. נראה לי הפופקורן. היה טוב בפופקורן. נכון, אני גם היה ממש באמת טובה. היה שווה במסיבת חנוכה. וואי, כן. היה שווה. היה טוב. אין, מסיבת חנוכה? וואו. היה כאילו וואו, כן. היה גם מרשמלו, היה טוב, זה היה טוב. מה אתה הכי אוהב בעוז? הכל, אין מה לא לאהוב. מה זה? זה כאילו... את האווירה. אני הכי אוהבת את החניכים, אני מחכה כל שישי ושבת שיעבור. את החניכים, ושזה כזה מוציא קצת מהשגרה. נכון. גם אני מתה על החניכים ועל הסניף ועל הפעולות של כולם ביחד. המורלים, אין על המורלים שלו, זה שלוש מלא מורלים, רק של עוז. צ'יקבור. תיקטטי לעוז, קדימה עולה. ילדים, הקטע עם הילדים זה ממש כיף. הצוות גם אני אוהבת. על הצוות, אין על הצוות, צוות תשפ"ד, נדירים. את השבט שלנו, השבט המטורף, שבט חמדה נדירים. למה את מדריכה? כי זה תחושת שליחות, זה כיף. עם הילדים זה ממש מענה. לא יודעת, תן לי חיים. אני מדריך כי זה עובר בתורשה. בכל זאת, אבא, אמא, אח, אחות. כי אני חולה על עוז קדימה. חולה. כי... כי משעמם לי. ליטל, למה את קומונרית? אוקיי, ראיתי את הסניף הזה פעם ראשונה, והוא היה נראה לי מטורף, וכיף בטירוף, ורציתי להיות חלק מזה. כי אנחנו רוצות נכון. לתת כי לחניכים כתרומה. וללמד אותם, להיות הדור הבא. אין על עוז קדימה! איך היית מגדירה את ליטל הקומו בשלוש מילים? ליטל היא קומונרית. הייתה לו קומונרית של עוד. זה 4. לא איתנו ונדירה. ליטל הקומונרית המושלמת. אביה עוזרת של ליטל. זה 4. לא, אני לא יודעת לזה. את מי אתה הכי מעריץ בצוות ולמה? את ליטל הקומונרית כי יכלות. את ליטל. את הדס, כי הם שתי מדריכות. הדס וארבל. חד משמעית, עושה הכל בכלל. את אביה, שהיא ממש עוזרת לי, וגם בכללי את כל המדריכים. את רחל, רייצ'ל, כי היא עוזרת ותומכת. מילה לסיום. על הכיפק. תודה לכם. תודה לכיפות תשפ"ד. תבואו. פנן. אין על עוז קדימה. עם ישראל חי! לחיי הרמזל! תודה רבה! רגע, זה נגמר? טוב, גמרנו. יאללה, תודה. זהו? טוב, ביי ביי. יאללה, ביי. ביי! קח את זה איתי.